בפרקים הקודמים של נינג'אגו, המכשיר לא יופעל, אלא אם כל 4 להבי הזמן יהיו בתוכו. קאי, הבן שלי, בוגד! הם הכריחו אותנו לעבוד בשבילם. אם תרצו להציל את המאסטר שלכם, תשיגו את הלהב הרביעי. פרק 73, מחוץ לאש ואל תוך הים הרותח. היעד נמצא בהמשך! מצוין, המפקדת מקיה. להב הזמן האחרון יהיה שלנו בקרוב. אלא אם זה רק תכסיס של הנינג'ות כדי ללכוד אותנו באמצע שום מקום. כדאי להם שלא, למען האיש הזקן. לא נוכל לעשות את זה! לא נוכל לתת לקרקס והקרוניקס להכריח אותנו להשיג את להב הזמן האחרון בשבילה. כוח ההיפוך שלו הוא הדרך היחידה לבטל את השפעת אגרוף הזמן על מאסטר וו. איזו ברירה יש לנו? הזמן קצר והישרדותו של החבר שלנו, הישרדותו של המאסטר שלכם, תלויה בזה. אבא שלכם צודק. תתרכזו במשימה הנוכחית. להשיג את להב הזמן יהיה מסוכן יותר משתוכלו לתאר. אני לא מבין את זה! למה שמתם את להב הזמן במקום הזה? הוא היה חזק כל כך שהוא ידע שחייבים להסתיר אותו במקום בטוח. אז הוא ביקש מאיתנו לחתום אותו בספרייה העתיקה של הונו מיזו. הונו, מה זה? הונו מיזו הייתה בעבר עיר נמל משגשגת שהתקלטה על ידי התפרצות געשית תת-ימית שקברה את העיר עמוק למטה בסביבה קשה ביותר. שילוב מיוחד של אש ומים. הים הרותח. לא משנה כמה פעמים רואים את זה, לראות את היצורים האלה בוקעים זה דוחה. היי! פחות לראות, יותר לעזור! אתם יודעים? עכשיו כשהוצאנו מפה את העובדים של נינג'אגו, אולי כדאי שנצטרף אליהם. מה לגבי מאסטר וו? הוא איננו! זו נסיגה אסטרטגית! נסיגה אסטרטגית זו רק דרך יפה להגיד לוותר. מה אתה חושב, לויד? אתה המאסטר בהתלמדות פה? נצטרך להערך מחדש במקדש. זיין! כיסוי קרח! יחידה לדווח! מהר! לפני שהם יעברו! רגע אחד, אני מקבל אות. או כן? זה נשמע דומה לזה? תתחיל לזוז כבר, זיין! סיירוס בורג, אני חייב להציל אותו. רגע, אתה לגמרי במיעוט פה. הוא צודק, יש איזה מיליון לוחמי ורמיליון שם. אין שום מצב שתצליח להציל אותו לבד! אני בא איתך! מה? אנחנו נינג'ות? להציל אנשים זה, איך לומר, העבודה שלנו. כן, נכון. תפסו מחסה! איפה הם? ורמיליון, תבדקו את המנהרה. יש סימן לבריחה? אתם יודעים מה זה אומר? הנינג'ות בטח הוסלו. ניצחון! או שהם מצאו יציאה אחרת. בכל מקרה הם הלכו. יש לנו עוד עבודה כאן. כל לוחמי ורמיליון ייצרו. חזרו אל הכיפה מיד. אנחנו מה זה הולכים לקבל קידום? איזה מזל, הם עזבו. אבל נראה שכל לוחמי הוורמיליון שבביצה מתקדמים אל אותו המקום שאנחנו מתקדמים אליו. הכיפה! אמרתי מזל, לא אמרתי מזל טוב. אז מה נעשה? נהיה בצרה גדולה ברגע שהם יעתרו אותנו. אז בואו נוודא שהם לא. חייבים לתת לבן אדם שקרא לו הים הרותח קרדיט על הדיוק. קאי, ניה, אני מצטער. מעולם לא ציפינו שמישהו יחזור אי פעם. בטח שלא הילדים שלנו. אבל רק המאסטרים של אש ומים, כשהם עובדים יחד, יוכלו לעשות את זה. המסע שלכם יהיה מלא סכנות, מלכודות, מכשולים ענקיים ומפלצות צלעים גיאוטומיים. ותזדקקו ללהב הדרקון. תרשו לי. מה אתה עושה? ידעתי, זה תכסיס נינג'ות! זה המפתח כדי להשיג לכם בהצלחה את להב ההיפוך. זה נשק אחד. עדיין יש לנו 3 להבי זמן. אני מניח שבריחה בלתי אפשרית. אבל הייתי שמח אם הם ינסו. מקיה, שחררי את החרב.
עכשיו תשתמשו בזה כדי ליצור את דרקון הפיוז'ן. את מה? רק דרקון פיוז'ן יוכל לצלול אל מעמקי הים הרותח. ורק להב הדרקון יוכל ליצור אחד. תהפכו את הבלתי אפשרי לאפשרי, ותאחדו את כוחות היסודות של אש ומים. דרקון משולב. עכשיו, כשתגיעו למכשול הראשון, אתם אין זמן! הוא לא משיג מעמד! אנחנו פשוט נבין הכל בדרך! הוא יכול להיות קצת חמום מוח. הוא קיבל את זה מאבא שלו! תזכרו! תעבדו יחד! לא ידעתי עוד כמה זמן נוכל לעצור את הנשימה. אני לא רואה כלום. מאסטר האש מטפל בזה! נחמד, אה? לפעמים אני לא יודע מה היינו עושים בלעדיי. מי ידע שאפשר להיות בגובה כזה מתחת לים? הנקודה הקטנה שם למטה חייבת להיות הספרייה האבודה של הונו מיזו. יש לך מושג איך להגיע אליה בלי לשבור את הצוואר? טוב, יכולנו לשאול את אבא. או לא, רגע. היית חסר סבלנות מדי בשביל זה. חכה, יש לי רעיון. נחליק למטה מכאן. מה? אנחנו נקרא לגזרים! וכאן הכוח שלי נכנס לפעולה. לפעמים אני לא יודעת מה אתה היית עושה בלעדיי. טוב, זה היה קל. כן, קל מדי. אאו! אין לה פרצה! חופש! עצור! הוא לא לוחם ורמיליון! אני מזהה נחש כשאני רואה אחד. נינג'ות, אתם באתם להציל אותי! החלטה שאני מתחיל להצטער עליה. עכשיו קדימה, בואו נוציא אותך מפה לפני שיגלו אותנו. היי בורג, אפשר לדעת למה קרקס והקרוניקס חטפו אותך בכלל? תהיה מרוכז, ג'יי, אנחנו יודעים למה. הם לקחו כל בנאי בנינג'אגו כדי לצייד את הצבא שלהם. לא אותי! אותי הכריחו להכין משהו הרבה יותר מרושע. זה! מה זה? שמעתי אותם קוראים לזה האיירון דום. הנשק האולטימטיבי של קרקס והקרוניקס. ואתה הצבת אותו? לא, נפח עיצב. אני חושש שאני אחראי יותר לאיזה... זה מקור כוח נאו-אטומי שלפי החישובים שלי יוצר עיוות אנרגיה שמספיק כדי לאפשר... או לא. נסיעה זמנית. נסיעה זמנית? נסיעה בזמן! זמנית, כלומר זמן. תהיה מרוכז כל. זה רותם את הכוח של להבי הזמן. אם קרקס והקרוניקס ישיגו את כל הארבעה, הם יוכלו לקחת את כל לוחמי ורמיליון לאן שירצו בזמן. יחסית למכשלים קטלניים זה היה די כיף. אני מתחילה לחשוב שאמא הגזימה בערך הסכנה. אמהות מגזימות, את יודעת. לא, אני לא יודעת, כי... כי שלנו נחטפה כשהיית רק בת 3. כן, מצטער. העניין הוא שאמהות אוהבות לדאוג מכל דבר, אבל זה שום דבר. כל מה שנשאר זה לטפס על כמה סלעים. ורק רגע, זה ללא סלעים. אלה... איך מה קרה להם? מפלצות סלעים גיוטונים! המעיטה בערך הסכנה! קרקס והקרוניקס ניסעו אחורה בזמן בדבר הזה? חייבים לעצור את זה! איך נעצור את זה? במהלך ההרכבה אני תכנתתי קוד סודי להשמדה עצמית, אבל הם צפו בי כמו ניצים כשעבדתי, אז לא הייתה לי הזדמנות להכניס את הקוד. אז פשוט נצטרך להתגנב לשם ולהכניס את הקוד בעצמנו. להתגנב אל מרכז לוחמי ורמיליון? אתה מטורף לו? יש לכם תוכנית טובה יותר? תוכנית שלא תאפשר לקרקס והקרוניקס לנסוע בזמן למי יודע מתי כדי לעשות מי יודע מה?
אין לנו. אנחנו רק צריכים את הקוד. כן, כמובן. זה, אני לא זוכר. מה? אני יודע שזה רצף ארוך, אז הסתרתי אותו במעמקי המוח שלי. אולי אם אני אראה את הלוח, זה יחזיר את המספרים לקדמת המוח שלי. נראה שאתה בא איתנו. הולך לאן שהוא? הוא אמר, הולך לאן שהוא ראש ביצה? לא קראתי לו ראש ביצה, אבל זה נשמע טוב דווקא. כן, אני קיוויתי לבדוק את המכשיר שלי בשטח המפעל. למה בדיוק? כדי לחבל בו? בדיוק להפך, כדי להבטיח שהוא מותקן כראוי. תארו לכם מה קרקס והקרוניקס יעשו לי, ולכם, אם זה לא יעבוד. אתה צודק. כדאי שניתן לו לבדוק את זה. ביקשתי מהאדונים האלה ללוות אותי, אבל הם לא הגיבו. כמובן שלא. אתה לא שולט במוח הכוורת. ורמיליון, קחו אותו אל האיירון דום. איי! תגיד לי, אתה... דיברת עכשיו? לא. אוקיי, הפעם כן. ורמיליון, לתקוף! רגע, אתה מתכוון ורמיליון אנחנו? ברצינות, ג'יי, אנחנו נינג'ות. אנחנו אמורים להיות שקטים. אני טוב יותר מזה. נינג'ה גו! מוקפים שוב. אתם יודעים זה כבר מתחיל עם רק רגע, אתם שומעים את זה? מה? סמוראי אקס? אמרתי, לתקוף! קדימה! סיירוס בורג, הוקרא לי שאתה בטוח. אני חיפשתי אותך. איך אתה מצאת אותי? הצלחתי לפרוץ אל הסורק של זיין. הוא איתר אותך, ואני באתי. סמוראי אקס, נראה שאתה תמיד מופיע בדיוק בזמן הנכון. אפשר להגיד שתוכננתי ככה, נינדרויד. עכשיו, בואו ניקח אתכם הביתה. לא, אנחנו צריכים שהוא ינטרל את האיירון דום. אתגר יתקבל. טוב, איזה רכב! אני אטפל בזה. קדימה! אז נראה שמפלצות צבעים גיאוטומיים חסינות לאש. וחסינות למים! תוריד אותי! שמעת את אחותי! תוריד אותה! קאי! אש ומים יחד! העדים סודקים אותו! כמו הדרקון! נעבוד ביחד! להתחלף! מדהים. זו בטח העבודה של אבא. אני לא רואה ידיד בשום מקום. איך נפתח משהו גדול כל כך? נעבוד ביחד. אש! מים! עובדים ביחד. לא! הגענו רחוק כל כך! השתמשנו בכוחות האש והמים שלנו יחד! עשינו הכל כמו שצריך! למה שאבא יבנה דלת שלא נפתחת? להב הדרקון! ההורים שלנו אמרו שזה המפתח להצלחה שלנו והמפתח להשגת להב הזמן! לשם שינוי תנסה לחשוב לרגע על הבעיה! אני חושבת שאנחנו מסתכלים על המפתח! חותמת הנפחות של אבא! שנינו! להב ההיפוך! עשינו את זה! בסדר, אבל תהיה זהיר! אולי לסיום תהיה עוד... מלכודת! אתה חושב שאולי היינו צריכים לעשות את זה יחד, כמו כל שאר הדברים? חייבים להסתלק! או שאת רוצה להישאר ולחשוב על הבעיה! דרקון הפיוז'ן!
אותם! ייצרו אותם בכל מחיר! מה זה? כמה הם? תמשיכו להילחם! חייבים להגיע אותם מספיק זמן בשביל שסמוראי אקס ייקח את סיירוס בורג אל הלוח! לוח הבקרה שם! אני מקווה שאין לך פחד גבהים. מה? צוות אווירי, ליירץ! הרצ'יצו! נינג'ה גו! בואו נראה, אני יודע שהקוד הוא רצף של 1,300 ספרות, אבל... איך עולה עכשיו למעלה? הוא צריך עוד זמן! איפה הם? מה אם הם נכשלו? מה נוכל לעשות? הילדים, הם בטוחים! אבל הם השיגו את להב הזמן? מאסטרו! אנחנו איחרנו? היי, ניה? כן, ואנחנו עומדים להציל אותך. האמת היא שאתם לא! הבטחתם שאם נשיג את להב הזמן, נוכל לעזור לו. כן, לגבי זה. זה היה שקר. באמת חשבתם שנאפשר לוו להישאר? אחרי כל הצרות שהוא גרם לנו במשך השנים? מפלצות שכמוכם! הלאו שלי, ילד! כן? טוב, והנה זה בא! נינג'ה גו! ספינג'יצו? אומנות של טיפשים! היפוך! ספינג'יצו, אומנות של טיפשים! לא עוד פעם! תעט קצת, ילד! אני בא, מאסטר! אבא? אבא! אני בסדר. הוא פשוט תפס אותי לא מוכן. תוציא אותם! עצרו! עבודה מצוינת, אחי. סט שלם של 4. אז, עכשיו זה הזמן לחזור אל הביצה. מה לגביהם? בואו נפיל אותם כאן. המפקדת העליונה מקיה, תעשי את זה. לפקודתכם. תפסתי! עוד לא מאוחר מדי להציל את מאסטרו, אבל עדיין צריך את להב ההיפוך! אין בעד מה, חבר'ה? זה רצף של 1,300 ספרות, משהו חשוב. 1,300? זה בדיוק מספר הספרות בשורת הקוד הראשונה בשביל... מתכנת נינדרויד. ברצינות, חבר'ה! 3, 7, 9, 2, 5, 4, 6, 8 9, 2, 1, 5, 6, 3 חבר'ה! רק עוד כמה מאות ספרות! מה? אפשר שזה יהיה יותר קשה? או, אתה לא שאלת את זה עכשיו, נכון? אתה עשית לנו מזל רע! נו באמת, החיים לא עובדים ככה. הפה של ג'יי נסגר עכשיו. מה הנינג'ה הזה עושה עם בורג? אני חושב שהם מנסים להשבית את האיירון דום לפני שהוא מתחיל לפעול. אנחנו נטפל בו. מקיה, תתקדמי כמתוכנן. ורמיליון, אל האיירון דום. זה הזמן להתחיל במבצע לשוב ולחזור. למה הם הפסיקו להילחם? מה קורה פה?
וכך, מבצע לשוב ולחזור מתחיל. אהבתי את השם. שמונה, 4, 7, 2, 1 ו... 0. כמו 0 סיכויי הצלחה. הזמן מתבזבז. קדימה, אחי. לא! כן, דיברתי! קדימה! נינג'ה! גו! רק עוד כמה רגעים, אחי. בקרוב נינג'אגו תהיה שלנו. דבר לא יעצור אותנו עכשיו. תראה! למה היית חייב להגיד את זה? הם רחוקים מדי! הדרקון לא יכול לצפור מספיק מהירות! בהצלחה, ילדים! אמא, מה את עושה? נותנת לכם את המהירות שאתם צריכים! בסדר, אמא שלנו? מדהימה לגמרי. אני רק מקווה שנראה אותה שוב. תשלוט בזמן. תשלוט בכל דבר! ילדים שלי. ניה. קאי, לאן הם הלכו? יותר כמו, מתי הם הלכו?